שלום לכולם, שלום לכם, אחיי ורעיי. ככה כשרוחקים, רחוקים יותר אוהבים, יותר מתגעגעים. אני אולי גם ככה זה בבתי כנסת, שאנחנו כל כך רחוקים בכנסת, אז יש יותר געגועים לקדוש ברוך הוא. אנחנו בתקופה מיוחדת. אתם יודעים, אני כל שנה כל כך מחכה ליום כיפור. תגיד לי, מה יום כיפור אתה מחכה? צום, תגיד, אתה מחכה לסוכות. לא, כיפור. כיפור, חכמינו אמרו, לא היו ימים טובים לישראל כמו יום כיפור וט"ו באב. הגמרא אומרת, יום כיפור, טוב, זה פשוט. יום מחילה וסליחה לעם ישראל, יום שבו ניתנו לוחות לעם ישראל, לוחות שניות. ט"ו באב, הגמרא דנה, מחפשת סיבות למה היה זה יום טוב. אבל כן, יום כיפור זה יום טוב. לא היה יום טוב לישראל כמו יום כיפור. כי הקדוש ברוך הוא פשוט מנקה אותנו. מנקה אותנו, פשוט מנקה אותנו. משחרר אותנו מהכבלים, מהעול של כתוב, כבוטות, העגלה החטאה, זה כמו חבל שקושר אותך. אדם מתרגל לאיזה משהו, אז הוא קשור, כאילו, עבירה גוררת. ואת החוט הזה, המקשר, הגורר, חותכים אותו ביום כיפור. משחררים אותנו מהשיעבוד הזה, מהשיעבוד. לא לחינם כותב רבי מלך מליז'נס, כשאדם 40 יום מתמיד באיזושהי מידה טובה, או בהימנעות מהנהגה רעה, נגיד סיגריות, דוגמה. כן? אדם התחיל לישן, פתאום הוא כבר הפך להיות משועבד, קבו לסיגריות. אז כשאדם מחליט להפסיק, זה אוף, כמו הר גדול. כך כתוב, זה נראה כמו הר. אבל אחרי 40 יום, זה נראה כמו חוץ שערה. ככה זה. אדם משתחרר. זה 40 יום שמתחילת אלול ועד יום הכיפורים. וגם מי שלא כל 40 יום, יש כוח כלל ישראל כזה. וביום כיפור, יום כפרה לישראל, יום שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו ברצון, סלחתי כדבריך, כמו שביקשת, באהבה. ואתה רוצה את הלוחות, למרות שהיה חטא העגל, שזה חטא לא, אי אפשר לזלזל בו, כן? למרות זה, אומר הקדוש ברוך הוא, סלחתי. סלחתי כי אני אוהב אתכם. כי אני פשוט אוהב אתכם אהבת עולם. ברצון, באהבה, לא סליחה, ילך מלאכי לפניך. אלא אני איתכם. זה התפילה של משה רבנו. אל תשלח לנו מלאכים, אנחנו רוצים אותך. אנחנו רוצים קשר, אנחנו רוצים בוא תדבק, רוצים אהבה. זה הסיפור של יום כיפור. לכן אני כל כך מחכה לו כל שנה מחדש. מתחילים מחדש, מתחדשים, שנה חדשה. לא לחינם אנחנו אומרים בברכת מחיה מתים, לפני שאומרים שהקדוש ברוך הוא מקיים אמונתו לישני עפר, כתוב שמה, הקדוש ברוך הוא רופא חולים מתיר אסורים. יש משהו שהוא קושר אותנו, קושר אותנו לגלות. כן, תחשבו על כל אחינו היהודים שנמצאים עכשיו בחוץ לארץ, אם זה בצרפת ואם זה בארצות הברית. חצי מעם ישראל, למה הם שם? מה יש שם? מהומות, אנטישמיות. צרפת בכלל? בכלל, אני הייתי בצרפת לפני כמה חודשים. השם ירחם, השם ירחם. אתה לא יכול ללכת ברחוב עם טלית. יש שם מוסלמים, ואוי ואוי תפתח את הפה נגד המוסלמים. איסלאמופוביה. גמרנו, אירופה נכבשה. ומה אתה עושה שם? מה אתה עושה שם? תבוא לארץ ישראל. כבלים. מה אתם עושים בניו יורק? מהומות. כבלים. כבלים, אנשים כבולים. יש שם, כל אחד יודע שאם הוא גר שם, אולי הוא יודע על הבן שלו שהתחתן עם יהודיה, על נכד הוא לא יודע. בשביל מה אתה נשאר? אתה משעבד את הנכדים שלך. כבלים. כבלים. כאבות העגלה חטאה והכבלים האלה מתנתקים. מתנתקים ב... יום כיפור, רק צריך להיזהר שלא יקשרו מחדש יום אחר כך. כן? אבל הקדוש ברוך הוא עוזר לך. כי ביום הזה יכפר עליכם, מתאר אתכם מכל חטאותיכם.
לפני השם תתהרו. כן, נוכחות השם, נוכחות מטהרת. אז איך לא נשמח ביום הזה? איך לא נשמח? יום טוב, לא הימים טובים לישראל. יום טוב לעם ישראל ביום הזה, וזה באמת יום שאנחנו צריכים לנצל כל שנייה שבו, כל רגע, להשתחרר, להשתחרר. להשתחרר, כי באמת, רוב הבעיות שלנו הן בנפש. למה אין גאולה? היה משיח לא בא. נגיד, אנחנו כבר בארץ ישראל, חצי מעם ישראל נמצא פה, ירושלים. נו מה? מי מעכב אותנו? הערבים? הערבים כבר באביב הערבי. אינם, אינם, הם כבר לא משמעותיים בכלל. אין להם משמעות. הערבים כבר חסרי משמעות. הם לא הם הבעיה. אז מה הבעיה? האריזל כותב שעיקר מה שמעכב את הגאולה זה הדעת. כמו שכתוב מפורש בפסוק, מה עיכב את הגאולה של עם ישראל 40 שנה במדבר? למה נכנסו לארץ מיד כשהם יוצאים מהר סיני? הפסוק הרי אומר, 11 יום מחורב דרך הר סעיר, עד קדש ברנע, 11 יום אתם מגיעים מארץ ישראל, פיזית. היום ממטוס יותר פחות זמן. אבל אם אתה הולך ברגל, 11 יום. נו, אז למה לקח 40 שנה? יצאת ממצרים, המצרים כבר טובו בים, חלסנה, קיבלת את התורה, יש משכן, קדימה. אומר הארי, הבעיה הייתה שהדעת הייתה בשיעבוד. כל פעם הם חושבים על הכישורים והחצילים, ניתנה ראש ראשו מצרימה. בדעת הם עוד לא השתחררו. כשבדעת אתה עבד, אתה לא יכול להיכנס לארץ ישראל. כשהם משתחררים באמת, וכשהם קולטים את גודל הנס שהם נמצאים בו, אז הם זוכרים להיכנס לארץ ישראל. ומתי זה קורה? בכאב גדול צריך לומר, זה קורה כשמשה רבנו נפטר. יש לזה סיבה. עד שמשה רבנו נפטר, אז הם סומכים על משה. יש סיפור בגמרא. על חכם אחד קראו לו רבי זרע. המפורסם, רבי זרע. שהשכנים שלו היו מציקים לו, והוא היה מתפלל עליהם. והחכמים אמרו לו, למה אתה מתפלל עליהם? הם מציקים לך. אבל הוא בשלו והם בשלהם. אומרת הגמרא, ביום שנפטר רבי זרע, כל אלה שהציקו לו, כן? שלום עכשיו, מרץ, לא יודע, כל אלה, פתאום לקחו עם כיפות של ננח, ויחי אדוננו, וציציות בחוץ, פתילת חלת, עולים להר הבית, פתאום כולם הפכו להיות למדבר צדיקים. שאלו אותם, מה קרה? כשרבי זרע דיבר אתכם, לא שמתם לב, פתאום אתם כולכם צדיקים? אומרת הגמרא, אמרו אותם אנשים, כשהוא היה חי, שמחנו עליו, הוא התפלל אלינו. הרשינו לעצמנו לעשות מה שעשינו. עכשיו כשרבי זרע נפטר, האחריות עוברת אלינו, וואו. צריכים לקחת אחריות. אז זה הסיפור בגמרא וזה הסיפור עם משה. ביום שנפטר משה רבנו פתאום, וואו, אנחנו לבד. אין אהרון, אין מרים, אין משה. מה קורה? פתאום הם מתעשתים על עצמם, לוקחים אחריות. היום הזה נהיה תריין. את השם האמרת היום, והשם המרחה היום להיות ללעם. ביום הזה, לא נתן השם לכם לדעת, ועיניים לראות, ואוזניים לשמוע עד היום הזה. באותו יום עם ישראל קולט, פעם ראשונה, שהקדוש ברוך הוא הוציא אותם ממצרים. אתם מבינים? 40 שנה, הם יוצאים ממצרים, נקרא ים סוף, 10 מכות, מן, סלב, הכל, יש השם בקרבנו עם עין. כן? הם מסופקים, זה מהלך אלוקים. ולמה הוצאתם אותנו ממצרים? אמרו שאני יוצא אתכם ממצרים. הקדוש ברוך הוא יוצא אתכם ממצרים. אני יוצא אתכם ממצרים. ואנחנו מה? ערב ידעתם כי השם יוצא אתכם ממצרים. אבל מה לעשות? 40 שנה הם חיים בדמיון הזה. הם חיים בתוך גאולה פיזית, אבל לא בתודעה. ולכן הם נתקעים 40 שנה במדבר. 40 שנה במדבר הם תקועים, כי הראש תפוס. כשמשה רבנו נפטר, פתאום הם מתעשתים, והם פותחים את העיניים, ופותחים את הלב, ופותחים את האוזניים,
ואז הם נכנסים בארץ ישראל. וזה מה שצריך היום לעשות. גם אנחנו, גם אנחנו. זכינו, עלינו לארץ ישראל, ברוך השם, ירושלים נבנית, ברוך השם. נו, ו? מה חסר? מה חסר? למה לא ממשיכים קדימה? ישב לבודה בשמרון. ירושל לומר בממש, במאמר מוסגר, הערבים, עוד 10 שנים, תחפשו ערבי במוזיאון. אתם יודעים, הערבים, כל שנה, 10,000 מהם עוזבים את יהודה ושומרון. עוד 10,000 עוזבים את עזה. הולכים לאירופה, הולכים לדרום אמריקה, מרכז אמריקה. הילודה שלהם בהתרסקות. הילודה היהודית בנסיקה, פי 1.5 מהערבים. הם לא מצליחים לגור בבתים שהם בונים בכלל. תראו את רוואבי, עיר שלמה ריקה. כבר כמה שנים ריקה. דירות באפס כסף ריקה. כי אין ערבים. אין. הם הולכים ועוזבים את הארץ. מעט, כמו שהתורה אומרת, מעט מעט הגשנו מפניך. תרשימו לפניכם, עוד 10 שנים, תרצו לראות ערבי, לכו למוזיאון, תראו אותו. ויהודים עולים לארץ, ומתיישבים ביהודה ושומרון, ברוך השם, עוד אבנך ונבנית. 10 שנים, לא הרבה, 10 שנים, תזכרו. זה מה שיש, והם יכירו לכם את הבתים שלהם באפס כסף, כי מה הם יעשו איתם? שמיר ושי תהיה שמה. הם לא הבעיה. הם לא הבעיה. הפתרון נמצא לא שם, לא אצל הערבים, לא אצל האיחוד האירופי, גם לא אצל טראמפ. כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך, בלבבך לעשותו, אומר הרבי מחבד, אתה יודע מה תלויה הגאולה? המשיח, בית מקדש, במה זה תלוי? בך. שתפתח את העיניים כמו שעם ישראל פקח את העיניים. שתפקח את הלב ואת האוזניים כמו שעם ישראל פקח את ה... ואז תפתח לו דרך לארץ ישראל. אז תפתח את העיניים ותראה את הקדוש ברוך הוא שנמצא פה בכל מקום. תראה איך הוא גואל אותנו. תראה איך הוא משפיע לנו טוב. איך הוא משפיע לנו ברכה. תראה, תפתח את העיניים ותראה. תפתח את העיניים. אני אספר לכם על הרב, אבא, עליו השלום, שהוא מאוד היה מקפיד לא לשתות מים של חוץ לארץ. אתם יודעים, יש בקבוקים של מים מינרלים, יש כאלה תוצרת הארץ, מי עדן, נביעות, כל אלה. יש כאלה מביאים מאיטליה. הרב לא שותה מים של חוץ לארץ. אין אם כן היה ברירה, כן? הוא לא היה שותה מים של חוץ לארץ. הוא לא היה אוכל ענבים מחוץ לארץ. למה? כי הענבים של ארץ ישראל זה ברכת השם. עד לפני 150 שנה, כמו שהתורה אומרת, גופרית ומלח, שריפה כל ארצה לא תזרע לו את עצמך, לא יעלה בכל 10, כלום. ועכשיו פתאום תנובת ארץ ישראל היא בממוצע פי 3 מהעולם. למה? כי ברכת השם. כוס חלב בארץ ישראל היא נס. כי פרה בישראל נותנת חלב פי 2 מאירופה. איך? למה? מה? למה אדם נותנת פריה בעין יפה? כי הקדוש ברוך הוא הבטיח, וזה קורה. למה הפרה נותנת כפליים חלב מאירופה? כי הקדוש ברוך הוא הבטיח, וכל כוס חלב זה נס. כל ענבים זה נס. כל יין מארץ ישראל זה נס. פעם אבא עליו השלום היה בחוץ לארץ, בליל שבת, הוא עושה קידוש, מביא לו יין של צרפת. הוא אומר, אני לא מקדש יין מצרפת. אמרו לו, שבת, מה נעשה? הוא אומר, תביא לו יין מארץ ישראל. אמרו לו, אין. היית אומר מראש, לא אמרת, זה לא תרגלנו שם. הרב עוצם את העיניים, אומר לה, תביאו את המחסנאים. בא המחסנאים, תביא לי יין ארץ ישראל, אמרו לו, אין לי כבוד הרב, אני מתנצל, מצטער, מחילה, מחילה. אמרו לו, לא, יש לך במחסן, מצד שמאל, יש לך טור של ארגזים, למטה יש לך ארגז של יין בארץ ישראל. אמרו לו, כבוד הרב, אני מכיר את המחסן כמו, אין שם. אמרו לו, לך תסתכל. הוא הולך, מוריד את הארגז, באמת, למטה, היה ארגז זינות מארץ ישראל. מביא, אומר, רב, מחילה, סליחה, טעות. אמר לו, טוב, יש, למה אתה אומר אין? עשה קידוש עם יין של ארץ ישראל. הרב לא היה עושה בדרך כלל מויפטים כאלה. אבל לקדש ליל שבת על יין שלא מארץ ישראל, איך אפשר?
איך אפשר? זה יין שכל טיפה בו אומרת, השם הוא האלוקים. כל גביע שאתה שותה אותו, אתה מרגיש. אני זוכר, רב צבי זכרונו לברכה, היו מביאים לו ענבים מארץ ישראל, היה בכל ענב שהוא אוכל, היית מרגיש, השם מלך, השם מלך. כך הוא, ענבים של ארץ ישראל, הוא לא היה משאיר ענב אחד, לא שהוא היה כזה אכלן גדול, אבל ענבים של ארץ ישראל, שכינה, היה מרגיש, מים של ארץ ישראל? באמת זה ככה. אם נפתח את העיניים, באמת זה ככה. באמת. כל מה שקורה בו בארץ זה נס. זה שאנחנו רדפו מכם 5 מאה, התרגלנו, אה? אבל זה נס. נס. אנחנו חיים פה, השם בקרבנו, עושה לנו כזה, שלא נהיה חלילה עיוורים כמו אלה שיצאו ממצרים. אל תקשו לבבכם כמריבה, כיום המסע במדבר, שנסוני אבותיכם, בחנו 40 שנה עקות בדור. ואומר, עם תועה לבבם, והם לידו דרכי. שנשבעתי באפי, בבנו מלאכותי, אל מנוחתי. אל תהי, לא, אסור לחזור לטעות הזאת. זה מה שנדרש מאיתנו היום. היום, היום, בקורונה הזאת. מה רוצים ממך? שתראה את השם. ונשגב השם לבדו ביום ההוא. עזב את כולם, אתה, את, כולנו. נפתח את העיניים. זה מה שרוצים מאיתנו. שבאמת נסתכל, שבאמת נסתכל ונראה. איך אנחנו חיים פה? ניסיך שבכל יום עמנו, נפלאותיך וטובותיך שבכל עת. כל הזמן נגיד תודה, ערב, הבוקר והצהריים. הרי כל הנבואות שאנחנו ממש קראנו עכשיו בשבעת הנחמת, הן מתגשמות מול עינינו. במיוחד מה שכתוב, קרא לכם את הפסוק, תחת הנחושת אבי זהב, ותחת הברזל אבי כסף, ותחת העצים נחושת. ותחת האבנים, ברזל. זאת אומרת, אומר הקדוש ברוך הוא, בגאולה של עכשיו, היא תהיה יותר טובה, יותר טובה, ממה שהיה בית ראשון ושהיה בית שני. מה שהיה פעם נחושת, היום יהיה זהב. מה שהיה פעם אבנים, עכשיו יהיה ברזל. מה שהיה ברזל, יהיה כעת כסף. כאילו הכל ישודרג. אומר הקדוש ברוך הוא, הכל יהיה יותר טוב. ואם על בית שני נאמר, גדול יהיה הבית הזה אחרון מן הראשון. ובמקום הזה אתן כבוד. ובאו חמדת כל הגויים. אז בית שלישי, שעליו אנחנו מתארים, והכל תלוי בנו. בפקיחת העיניים שלנו. הקדוש ברוך הוא אומר, אני אעזור לכם. אני אעזור לכם להסיר את ה... הרגל השלילי, את ההתמכרות השלילית, להשתחרר, להשתחרר מהתמכרות שליליות, להתרגל, להסתכל בעין טובה, בלב טוב, במחשבה טובה. זה מה שמביא גאולה. כן, כך הרבי מחב"ד היה רגיל לומר, הדבר היחידי שחסר לגאולה, שיהודי יפקח את עיניו ויראה, יראה שאנחנו נמצאים בתוך הגאולה. ממש. זה המילים. אז פעם אמרתי את זה למישהו, אמר לי, הרבי, הרי אנטי ציוני. אני לא יודע מה אתה אומר. אני, את המילים האלה אני שמעתי מפיו. הייתי נוכח בחדר כשהוא אמר, רק תפתחו את הדלת, המשיח נכנס. למה אתם סוגרים את הדלת? תפתחו אותו. זה פה, זה לא עתיד לי, זה עכשיו. זה המציאות האמיתית. אנחנו חיים בתוך יותר מהניסים שהיו ביציאת מצרים, אנחנו בתוך זה נמצאים. כך גמרא אומרת, זה יותר, אנחנו חיים בנס יותר גדול. אמרו לי, מה יותר גדול? אמרתי, בטח יותר גדול. מה זה מה יותר גדול? ודאי יותר גדול. אז יצאו ממדינה אחת, היום יצאנו ב-102 מדינות. אז יצאו אחרי 210 שנה, היום אחרי 2,000 שנה. 2,000 שנה. 2,000 שנה שרודפים אותנו, ואנחנו עדיין קיימים. זה לא נס יותר מקריית ים סוף? בטח יותר. רק תפתח את העיניים. אומר הרבי, הרבי מחב"ד, תפתח את העיניים, זה הגאולה. אנחנו רוצים לחזור בתשובה, כולנו. רוצים לרוץ אל השם יתברך. יש הרבה דברים לחזור בתשובה. אבל הדבר הכי חשוב לחזור בתשובה, זה תשובה מאהבה. מה שכתוב בפרשה,
להבין. זה לא, אל תסתמך על משה רבנו. לא צריכים לחכות שמשה ימות כדי שתפתח את העיניים. זה היה אז, חבל. בגלל זה משה נכנס לארץ. כי אנחנו, לצערנו, התבגרנו רק אחרי שהוא נפטר. זה לא הדרך הנכונה. לא צריך שמשיח בן יוסף ימות. אין צורך. אפשר אפשר לפקוח את העיניים גם בלי זה. זו אגב הסיבה שאנחנו מתחילים את הסליחות באנשי אמונה עבדו. באים בכוח מעשיהם, כאילו גם עבדו, גיבורים לעמוד הפרץ, גם עבדו. הכל מוטל עליך. קח אחריות, תתבונן, תראה מה קורה סביבך, תראה מאיפה באת, לאיפה אתה הולך. תתחיל לנווט. אל תלך כמו, תגיד, יש מנהיג, הכל בסדר, אני אמשיך כמו עדר. לא חביבי, אתה לא כמו עדר. אנחנו בני מלאכים. מה זה בני מלאכים? לא בפינוק. גם זה, לא נורא. אבל לא זה העיקר. כמו בני מלאכים, קח אחריות. תבין. קח אחריות. תבין. אתה עכשיו, הכל מוטל עליך. אז הכל מוטל על כל אחד מאיתנו. לפקוח את העיניים. ולראות שעל כל בית פה כתוב השם הוא האלוקים. על כל אשכול ענבים. על כל בקבוק מים. על כל כוס קפה עם חלב. במיוחד על החלב שבקפה. על הכל, על הכל, על הכל. על כל ילד, על כל ילדה, על כל חתונה, על כל ברית, על כל אירוסים. בוודאי על כל עדה. איזה, אנחנו חיים, באיזה ניסים. כל זריחת שמש. כל מאור לבנה, כל תפוח שאתה אוכל. על הכל כתוב, השם הוא אלוקים. רק תתבונן, רק תפתח את העיניים. כן. ובזה, בזה הכל תלוי, בגאולת הדעת. כשיש גאולת הדעת, כל השערים נפתחים. אז אני רוצה לברך אתכם. בשנה טובה, בשנה מתוקה, בברכות עד בלי די. מי אני שאני אברך, אבל זכות אבא עליו השלום, זכות אבא בסלי, זכות הרבי, זכות כל הצדיקים, זכות רבי שמעון, זכות הארי הקדוש, זכות רבי יוסף קארו, זכות רבי עקיבא ותלמידיו, זכות כל הנביאים שאנחנו חיים את הנבואות שלהם, זכות האבות הקדושים שאלוקים קראת איתם ברית, זכות משה רעיה מאמונה, שתהיו כולכם מבורכים, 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 עד בלי די. בזכות כולם תהיו מבורכים, שהשם יברך אתכם, את בני בתיכם, ומי שעד לא התחתן, גם את הבני זוג והבנות זוג שלכם, ואת הילדים, ואת ההורים, ואת עם ישראל, שנצא כבר מהבלבול הזה, ויפתחו לנו שערי ברכה, אמן ואמן. שנה טובה, חתימה טובה, בשורות טובות, אמן ואמן.